כפר סבא, קהל קדוש, ערב טוב. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אם אפשר טלפון, אם עושים מצב שקט, אני מאוד אשמח. אני מאוד גאה שיש לכם אייפון XS. אתה כפר עליך, עשו לי מטרה. אתה, ברוך השם, אתה. יופי, יופי, אני רואה שכולם ככה נוגעים באייפונים הכשרים, שאתה בא עכשיו מולה. טוב. כפר סבא, כמו לאחרונה בשיעורים כאן בכפר סבא, אני משתף את הקהל. גם כאן אני אשתף אתכם בעזרת השם. השיעור שלי היום נוגע למשהו שהוא נוגע לכולנו. כולנו נגיע לזה. כולנו נהיה שם מתישהו. השאלה איך נגיע לשם. זה שיעור המשך לקהלת זין א', לשיעור של אתמול. טוב, שם, משמן טוב, ויום המוות, מיום היוולדו. אתמול השיעור הזה היה נושא השיעור של רמלה. דיברנו מה זה טוב שם, משמן טוב, שהמעשים של האדם הם אלה שילכו לפניו. השמן, המעשים שלו שהוא עשה בחיים האלה, זה המעשים הטובים שילוו את השם שלו לכל ימיו. ויום המוות מיום היוולדו, שאדם נפטר מן העולם, אז זוכרים לו את החסד והטוב שהוא עשה, ולא את הדברים הרעים שהוא עשה. כמו שאם תלך לבית העלמין היום, לעולם לא תשמע הספד על אדם שהיה עשיר, לא תשמע כמה בניינים היו לו, לא תשמע כמה רכבים הוא השאיר, אתה בטח לא תשמע גם עם כמה נשים הוא היה, אתה לא תשמע כמה פעמים בשבוע הוא הסתפר, ואיזה חמצון הוא עשה בשיער, בטח לא יגידו בהספט שלו כמה לקוסטים היה לו בארון, וכמה כסף הוא השאיר בחשבון. לא תשמע את זה. אומרת הגמרא, אומר המדרש רבה קהלת, שביום שמספידים את האדם, ביום המוות, לא מזכירים לו את מה שהיה בחייו, אלא את מה שעשה מעשים טובים בימיו. שמתי שאדם מספידים אותו בבית העלמין, ברגע הספד, בשבעה ימי שבעה, רוצים שיזכירו את הדברים שילכו איתו לנצח. והם המצוות שהוא עשה, החסד, הרחמים שהוא ריחם, התורה שהוא החזיק, שעזר ליתומים ואלמנות, ריחם, היה לו גמחים. זאת אומרת, אפילו אדם שבא לשמוע על אותו אדם שנפטר, הוא רק שומע את מה שהוא לוקח איתו, ולא את מה שהוא אסף איתו בעולם הזה. כי אף אחד לא לוקח איתו בעולם הזה שום דבר, אלא רק תורה, מצוות ומעשים טובים. בעזרת השם, כשיצא השיעור של רמלה, אתם תשמעו את זה, את השיעור שהיה אתמול. היום כאן זה הפסוק הבא, המשך. הפסוק אתמול היה שמונה מילים, הוא היה שמונה תיבות, כנגד שמונה שהוא מעל הטבע. היום אנחנו מדברים על פסוק שהוא 18 מילים, כי יחי ייתן אלי בו. הפסוק הבא, הוא טוב ללכת אל בית אבל, מלכת אל בית משתה, כאשר הוא סוף כל האדם, ואחי ייתן אלי בו. קהל קדוש, יש לי פה ממתקים כמו שהיו אתמול למי שהקשיב. יש לי ממתקים גם כאן היום. אני רוצה לחזור שוב על הפסוק, ואתם חבר'ה שממש כל שיעור בכפר סבא מראים על בקיאות, על ממש באמת תלמידי חכמים כאן. אני חוזר ואומר שוב את הפסוק, בוא נחשוב ביחד מה רוצה להגיד שלמה המלך בחוכמתו. טוב ללכת אל בית אבל, מלכת אל בית משתה, כאשר הוא סוף כל האדם ואחי ייתן אל ליבו. רבותיי, מה אומר שלמה המלך? טוב ללכת לאן? לבית של אבלים, אתה אומר? כי כתוב אבל. כן, צדיקי, מי רוצה להגיד לי תשובות? כן, צדיק. שעדיף ללכת
טוב מאוד צדיק. מדרש קהלת רבה מביא בדיוק את מה שאתה אומר. בדיוק ילקוט 80 מביא אחד על אחד מה שאתה אומר. טוב לבוא למקום שבו יש חסד של אמת, שהוא ילך איתך לנצח, מאשר לבוא למקום שלא נשאר ממנו שום דבר. הלאה, מה עוד התשובות? מה זה טוב לכת אל בית אבל? למה אתה הולכת למקום שאנשים בוכים בו? אני לא מבין. אולי תסבירו לי אתם? להעביר להם את הצער? אתה חושב צדיק שאם באת לנחם אבא שקבר בן, ואתה בא ומחבק אותו, אתה מעביר לו את הצער, הוא לא יצטער בגללך? או, אתה אומר בזה שבאתי לבית אבל, אני משכיח ממנו את הצער. אני מפחית את הצער שיש לו. אמת? טוב מאוד, תשובה מצוינת. הלאה. מצוין, אתה אומר אם הוא בא לשם, הוא מבין שזה מקום שהקדוש ברוך הוא פורה. שם יש פיראון. כשאתה בא לבית שמחה, לבית משתה, אתה רואה כולם שמחים, אתה לא רואה שהקדוש ברוך הוא פורה. אתה חושב העולם הזה הפקר, הכל מותר, אבל כשאתה בא לבית אבל אתה מבין, החי ייתן לליבו, שבסוף הקדוש ברוך הוא עושה פיראון, פודה את כל אחד ממה שהיה. טוב מאוד צדיק, טוב מאוד. הלאה, עוד תשובות. אתמול למדנו שאדם שנפטר ואדם שנולד, יש שתי הבדלים גדולים מאוד. אדם שנולד לא יודעים מה יהיה איתו. אדם שנפטר כבר יודעים מה יש איתו. יודעים מה הוא ישיר. אדם שנולד לא יודעים, יהיה עשיר, עני, יהיה חכם, טיפש, יהיה יפה, מכוער, לא יודעים. אבל אדם שנפטר יודעים איך הוא נפטר. הוא נפטר כסיל, או חכם, עשיר, או עני, צדיק, או רשע, יודעים איך הוא נפטר. אז טוב יום המוות מיום מוולדו, שפה נחתם האדם. אבל אנחנו קוראים משהו אחר לגמרי. היום אנחנו אומרים, טוב, בחיים לאן לבוא? לבית אבל או אל בית משתה? שלמה אומר, טוב, בוא אל בית אבל, למה? תודה, תודה צדיק שלי. שם ישמור אותך. החוט האדום שיש לך על היד, זה מנהג גויים. החוט האדום על היד, רבנו הארי הקדוש כותב, מנהג של גויים. מוכרים אותו בירושלים כדי להרוויח עליך כמה שקלים. שמים אותו הגויים. אני אגיד לך משהו. קבר רחל אימנו בבית לחם. ככה אומר הביאור מתוק מדבש. היו לוקחים פעם סליל של חוט כחול, מסובבים סבב קבר רחל, עושים תפילה וייחודים על הסליל הזה, ואז הולכים וחותכים ולוקחים, שמים צמיד כחול על היד. מה עשו הגויים? הם מחכים אותנו. לנו יש שבת. מתי השבת שלהם? מוסלמים שישי, נוצרים ראשון. אנחנו יש לנו ברית, אנחנו עושים אותה בשמונה ימים, אלא עושים אותה מתי שבא להם, או בגיל 13. לא משנה. הם מחכים אותנו. לנו יש פסח, להם יש פסחה. לנו יש ראש השנה, להם יש ענדי עמקה. לא, כל מיני חיקויים שיש לנו. אנחנו שמנו חוט כחול על היד, כנגד פטיל תחלת, כנגד סגולה שהייתה, שזה היסטוריה סבר קבר רחל. היום אין כבר את הפטיל הזה, אין כבר את הסגולה הזו, אין אותה, כי אין מי שיודע לעשות אותה. אז מה היום עושים הגויים? מכרו את האדום ונשאר עדיין אדום, כי אנחנו לא יודעים איך לעשות את הסגולה הזאת. אז האדום זה מינה גויים לכל הדעות. ומה שאתה עושה אתה פשוט קורע ואומר, הרי אני בא לבאר, הרע מקרבי. בסדר? הרי אני בא לקיים מצוות, ובארת הרע מקרבך, קרא אותו, אין לנו שום דבר בחוט ה... בסדר צדיק שלי? ברוך תהיה אהוב שלי אתה. ככה לקראת יום הבחירות הקדוש, קבל על עצמך קבלה. צדיק שלי, תודה על התה כפרה עליך, שלא תצטר שאתה לי תה, יבא, ביי. בסוף נצטר את מה, הייתי צריך את התה הזה להביא לו, הוא גם מוכיח אותי על החוט שלי כפרה עליך. האהוב שלי אתה. בתה הבא אתה בלי חוט אדום. כן. טוב בוא אל בית האבל מאל בית משתה. אני רוצה תשובות, צדיקים. כן, אבאלה, צדיק. טוב מאוד. אתה אומר חשבון נפש כמו שאמר הצדיק. כן, אבל תשמע, אני רוצה לחזור למשפט. לא כתוב טוב לבוא אל בית אבל ודי. כתוב טוב בוא אל בית אבל מאל בית משתה. זאת אומרת, לא אומרים לך לך לבית האבל זה דבר טוב. אומרים לך אם יש לך אפשרות, שמחה או עצב, לך להיות עצוב. מה? אתה הבנת מה אני שואל? זה שצריך ללכת לבית אבל, צריך ללכת לבית אבל. אין ספק, חנוש. אבל אומרים לך, טוב בוא אל בית אבל מאל בית משתה. יש לך עכשיו חתונה, ויש לך עכשיו באותו זמן הלוויה.
אומר שלמה המלך, אל תלך לחתונה, תלך להלוויה. יש לך עכשיו חס ושלום, יש לך עכשיו ברית מילה, או יש לך עכשיו הלוויה. אומר שלמה המלך, טוב ללכת להלוויה מאשר לברית מילה. אני רוצה להבין, ברית מילה זה מצווה. חתונה זה מצווה עם הכל כשר והכל בקדושה. אומר שלמה המלך, לא מעניין אותי כשר לא כשר. על זה לא דיברנו, ודאי כשר דיברנו. דיברנו רק אם יש כשר כאן וכשר כאן, הולכים לאבל. למה? כן צדיק. כמו שאמרנו, הבא לבית אבל רואה שפורים, שפורים, פודים אותו. הבא לבית משתה אומר, פה אין, פה אין בדיה, אין פיראון, הכל מותר. אתה אומר שם הוא מתחזק. יפה מאוד. טוב, עוד תשובות אחרונות. קיבלתי את כיף לב כפר, כן, כן. אמת. אמת, אנחנו תכף ניגע באיזה משפט יפה אמרת. יש מדרש שכותב ככה. למה טוב בועל? יפה יפה, ינתה תשובה של תלמידי חכמים, דרך אגב. צדיקה? את מאלה שמדברות והולכות? לא. המשיכה כבודה. אני רק רוצה לחזק את מה שאמרת, אז אני אגיד לך את זה פה דווקא מהכתובים. תראי, תראי מה כותבים רבותינו, שתראי שכיוונת לאמת של התורה. אמרו חז"ל, אמר לך חברך בוא לבית שמחתי, תוכל לומר לו, אין באפשרותי, אבל לאבא אהיה איתך בשמחתך. אם היום נולד לך בן ולא הספקתי, מחר אהיה בבר מצווה שלו, ואם לשם לא הספקתי, אהיה בחתונתו, ואם לשם לא הספקתי, בברית בנו. אבל אומר לך, בוא לבית האבל שלי, לא תוכל להגיד לו, אבוא אליך לבית האבל הבא שלך. אוי ואבוי, כפרה עליך, קברת אבא, לא יכול להגיע, שתקבור את האמא, אני שם. לא. אומרת הגמרא, שמחה יש בכל מקום. שמחה יש תמיד, לשמחה תמיד ירצו ללכת, אבל לבית אבל אף אחד לא רוצה לבוא לראות אנשים בוכים, כי שם יש עצב. עצב זה חד פעמי, עצב הוא לא תמידי. לכן לעצב אסור לסרב לבוא. אבל לבית שמחה אפשר לסרב לבוא, כי השמחה תמיד נמצאת, היא תהיה פעם הבאה. אדם שנפטר, הוא נפטר פעם אחת, יותר לא נראה אותו. ואדם שעושה שמחה, אפשר לראות אותו יום אחרי. להביא לו מתנה, להגיד לו, מחילה שלא הגעתי, אני אוהב אותך. איך היה? ספר לי. טוב מאוד התשובה שלך שם, צדיקה. כן, כן, שאני ממש, תשובות אחרונות. אני כפרה לך שם מבוגר. כן, אבאלה. לא, לא מבוגר, כפרה צעיר 24. לא, התבאס לי, אמרתי מבוגר, התכוונתי כאילו מבוגר. חילה מכל, אתה בנפש בן 18, אני גם. אתה, סליח, אני לא שומע, מחילה רגע, רבותיי. מה? אני לא שמעתי, אלי, אתה הולך... כן. כמו אני קובר אחד, כמו קובר שתיים. רבי חנניה מנקשיום אומר. החידוש הזה לא כתוב את זה לאף ספר, אני לא יודע מאיפה הבאת את זה. כפרה עליך, תישאר צעיר לנצח. לא מצאתי בזה כלום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. על החוט האדום הזה חמוד, איזה תאי מתוק הביא לי. כן, הלאה, תשובות אחרונות יש, כן צדיק שלי. יש לך נזם יפה באף כפרה, אני אחראה את זה. מה? זה אפשרי שזה ירד לך מהאף הדבר הזה? אתה יכול להוריד את זה כפרה מעלה? עכשיו לא, עכשיו, קח שתי דקות כפרה עליך. לא, עכשיו, זה מה זה צריך לרד? מה, צריך להביא קאטר? יש לי באוטו, באמא. אמת. עדיף לבוא למקום שעושים חשבון נפש. מאשר לבוא להם. רואים החוט האדום אכל תסביך שם מאחורה. אני אוריד רוטו כפרה, אני אוריד רוטו.
האור של. הלאה, תשובה האחרונה, יש פה? כן, רבותיי, יש פה אדם שרוצה להגיד משהו, כן צדיק אבאלה. יפה מאוד, יפה מאוד. אתה אומר, אם אדם עכשיו רוצה לחזק את הנפש שלו, בא לבית האבל, אומר אפילו שאני סובל ואני מתייסר, בסופו של דבר גם אני אגיע למצב שאני גם לא אהיה כאן. אמת? אמת לאמיתה. אז רבותיי, התשובות שמביאה לנו הגמרא הקדושה, המדרשים, קהלת, קהלת רבה, מדרש שיר השירים, הבאנו את זה מלקט של 12 ספרים, 12 ספרים מיוחדים, שמדברים על אבלות ועל יום האבל שהוא עדיף מבית משתה. ושם מובא שהבא לבית אבל בא לטפל ולנחם ולשמח גם את החיים וגם את המתים. ומי שבא לבית משתה הוא משמח בלבד את החיים. וידוע שיש מצוות חסד אחת שהתורה מסיימת בה, והיא מצוות חסד של אמת. המצווה האחרונה זה מצוות חסד בתורה, שבה הקדוש ברוך הוא ויקבור אותו בגיא. הקדוש ברוך הוא קובר את משה רבנו ואומר, אני מסיים במצווה האחרונה והיא מצוות חסד. היא חסד של אמת. האמת לא יכול להגיד לך תודה רבה שקברת אותי. אתה עשתה מצווה בלי לקבל את המילה תודה, עשתה מצווה לשם שמיים. היא מצווה שלא תלקח לך לעולם. אומרים רבותינו, שבא אדם לבית אבל, הוא בא לשמח גם את העשירים וגם את העניים. אבל שהוא בא אל בית משתה, הוא בדרך כלל בא לשמוח עם העשירים. כי לעניים אין אפשרות לעשות משתה כל החיים. זאת אומרת, אדם שבא לבית אבל, הוא בא לשמח מתים וחיים, עשירים ועניים. הוא בא לשמח את כולם, את כל מי שייך לאלוקים. אבל מי שבא אל בית משתה משמח את החיים ואת העשירים. ולא כך ממשיך הברטנורה ואומר, למה טוב לבוא לבית אבל מאל בית משתה? וזה דבר שאני קראתי אותו ואני אומר לכם את האמת, יש לי עליו שתי שיעורים שלמים. יש לי רק על מה שאני יכול להגיד לכם עכשיו, שתי שיעורים שלמים. כתוב טוב בו אל בית אבל, מי אל בית משתה. למה? תראו מה כותב רבות, מה כותבים רבותינו בגמרא. אומרים רבותינו על מדרש קהלת, מי שבא לבית אבל, זה בית מקום של פיוסים. זה מקום שיש שם מכילה, יש שם סליחה, יש שם כפרה, יש שם שלום, יש שם אהבה, יש שם חמלה. יש שם רצון להיות יחד. אדם שבא לבית אבל, משה, הוא יכול למחול לחבר שלו. אפילו שהוא בא, באים לחוד לבקר מישהו, רואים אותו בוכה ומנחמים אותו, אז פתאום נזכרים, רגע, מה אני ואתה רבנו? תראה בסוף לאן כולם מגיעים. תראה בסוף איך כולם הולכים. בוא רגע כפרה עליך, בוא תנשיקה, בוא. אומרת הגמרא, בית אבל מביא פיוס אפילו בין אויבים. חס ושלום. נפטר איזה מישהו אצל האויבים שלך? אומר הקדוש ברוך הוא, אני יכול להכניס לך חמלה, שאם הלכת לבקר אותו, אתה תתחיל לאהוב אותו. אתה תרחם עליו. אם יש לך כעס בינך לבין חברך, וחס שלום הוא איבד את אמו, את אביו, והוא כואב בכאב של האבדון, ואתה כועס עליו. המקום הזה, האבל הזה, הוא דווקא השמחה של שניכם. אני מכיר זוג שעמדו להתגרש. הם לא רצו יותר חיים ביחד. והוא מאוד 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 אהב את חמיו. הייתה לו אהבה לחם שלו ברמה מטורפת. הוא אמר לה, הסיבה שנשאר איתך זה החם שלי, זה אבא שלי, זה אבא שלך. ואבא שלך חלה במחלה הארורה, והוא טיפל בו. והוא טיפל בו וטיפל בו וטיפל בו, וזה שהוא טיפל בו, היא הייתה מעריכה אותו יותר. והייתה מפסיקה לקלל ולבזות אותו. והייתה רואה איך הוא מטפל באבא שלה, ונכנסה לה אהבה מחודשת אליו.
והוא שכבר רצה להתגרש ולא יכול לסבול אותה, הוא פתאום היה רואה אותה בלילות בוכה על זה שאבא שלה בימים האחרונים, הוא היה מחבק ומנחם אותה. ושאבא שלה נפטר, הוא היה רץ לכל סידורי ההלוויה שלו. ודווקא בשבעה, דווקא בשבעה שיושבת על אבא שלה, הוא נשבע לי, הרב, התאהבתי בה. התאהבתי בה מחדש. אומר, אני לא האמנתי לעולם שבית אבל של חמי גרם לי לאהוב את הבת שלו לנצח נצחים מחדש. אומרת הגמרא, טוב בוא אל בית אבל, מאל בית משתה. כי בבית אבל אני מוצא לך פיוס, אני מטבלן לך את הכעס, אני מוריד לך את הלחץ, אני שם ממתן אותך, אני ממתק אותך, אני מיישר אותך. אני גורם לך להבין שלא משנה מי אתה, כמה עוצמה יש בך, איזה חתיך עולם אתה, איזה ממוש, איזה יפיוף. יום יבוא אתה גם תיגמר. אתה בא לבית אבל נפוח ככה עם איזה רולקס, דייטונה, אתה כולך ככה, יש לך שתי קרישים על החזה, אתה מרגיש בוס, אמא של אוגו. אתה מגיע לבית אבל ואתה מתחיל להבין מי אני, מה אני בכלל. הנה הוא, אוגו ג'וניור, הלך. אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאתה תבין בבית אבל, אתה לא תבין בבית משתה. כי בית אבל מביא איתו שלום. בית אבל מביא איתו חמלה. בית אבל מביא איתו רחמים. יש שתי אחים בנתניה. הייתי לפני שטסתי לקווקז, בפעם האחרונה שלי בחנוכה, הייתי בשיבה בנתניה. וישבו מולי שתי אחים. לא, מושיקו, כפר עליך, אתה יודע, אני לא, באמת, מה עשיתי? לא ידעתי. לא ידעתי שאלה שתי מסוכסכים. לא ידעתי. ואני מדבר שם על אחדות, על אהבה, על שלמות שההורים רוצים עכשיו שהם יהיו ביחד. עכשיו, אח יושב אחד כאן, ואחד יושב כאן, אבל שתי קצוות שונים על הרצפה. אבל ממש כאילו, אני כזה מדבר האחים, ואני לא יודע מה אני מדבר כזה. באמת, ככה, ראיתי כמות של קהל, הבנתי שההורים מאוד חשובים היו, ואני מדבר על אחדות ועל שלום, ושלא יהיה מחלוקת ולא יהיה שנאה, והקדוש ברוך הוא אוהב שאתה נעלב ולא עולב, ותתתתתה. 40 דקות דיברתי שם. יצא אליי אחד האחים, קם, נשק אותי, אני יכול לדבר איתך בצד הרב? אמרתי לו, כן, פלוני, למה לא כפרה עליך? ברור, מה? שלא תדע יותר הצער בחיים, אני באמת, אני... אמר לי, הרב, עזוב את זה עכשיו עם הצער וזה, אני... מה, אני צריך למחול לו? אמרתי לו, למי? אמר לו, לקליפה. אמרתי לו, איזה קליפה. אחי, הקטן, צריך למחול לו. אמרתי לו, מה יש לך בינך לבין אחיך? הרב, מה אתה, סתם דיברת על מה שדיברת? אני עכשיו יודע, בהתמינות, אני באתי להגיד לו, באמא שלי, אני לא... אני לא נשבע, נשבע לך, לא, אלא, מה אתה, באמת לא יודעתי, מה אתה מדבר? הוא אומר לי, הרב, שמור, פגע בי הרבה, פגע בי הרבה. מה, תגיד, יש לי שאלה, שאמא שלך ואבא שלך היו בחיים. מי, זה של אמא, של אמא? אומר, כן, זה אמא. אמרתי שאמא שלך הייתה בחיים, היא חלמה שתעשו שלום. אומר לי, ברור, הייתה בוכה לי על זה כל יום, אני לא יכול למחול לו, הרב. זה גנב אותי, זה עקץ אותי, זה הלבין אותי, זה מקנה לי, זה לא עוזב אותי, לא עוזב אותי בשקט, זה שובר לי את הנפש. זה כל מה אני אומר, הוא עושה דווקא הפוך. לא יודע מה, קנאי, קנאי, גבטן, זה... מה אתה אומר, תגיד לי, ואמא שלך מה חלמה? חלמה על שלום. אתה אומרת לי, כפרה עניך, יבני, תוותר לו. כפרה עליך, ותר לו. אם אתה אוהב את אמא, יאמה, כפרה, ותר לו. כפרה עליך, אמא, תוותר לו. אני יודעת שהוא דפוק, תוותר לו, זה הבן שלי. אתם כפרה עליכם, שלושה בנים, שתי בנות, כפרה עליך, ותר לו. כפרה עליך, ותר לו. אם אתה אוהב את אמא, מאמא, אמא, מאמא, ותר לו. הוא אומר לי, הרב, ניסיתי, לא הצלחתי. אמרתי לו, ועכשיו? אומר לי, שמע, אנחנו ביום השלישי של השבעה, הוא לא מפסיק לבכות, הוא היה מחובר לאמא שלי. הוא לא מפסיק לבכות, ואני רואה אותו עצוב. ואני אומר, כואב לך? כואב לך עליו? אומר לי, כן, כואב לי, אבל אני קשה למחול. אמרתי, אתה רוצה לשמוע משהו? אמא שלך נפטרה מהסיבה האחת. הגיע הזמן שלה. אבל יותר מה שהגיע הזמן שלה, הגיע הזמן של שתיכם לעשות שלום. חלום. ואללה, נכנסנו ביחד, וזהו, בא, לחץ לו יד. הבנתי שזה קצת יד ראשונה שלהם אחרי 6 שנים בצופות.
שש שנים. בחור בן 37, אח שלו בן 31, שש שנים, שש הבדל ביניהם, ושש שנים לא דיברו. אומר, אני מי 31, אני לא, לא אומר לו, נמאסתי ממנו. נכנס לחץ צועד, אמר לו, שלא נדע צער, התחילו לבכות, חיבקו אחד את השני. הוא אומר, הקודש הבריך הוא מה שמסוגל בית אבל, לא מסוגל בית משתה. למה? אומר קהלת רבה, שאתה בא לאבל אתה מתפייס, אבל שאתה בא למקום שהוא משתה, שם אתה תמצא ריב ומדון. כשאתה בא לבית משתה, אני לא צריך לספר לכם, שאדם ככה בראש טוב, איזה פליטות פה יש לו. חנוכה שעבר, שתי חברים מגיל אפס, מגיל אפס, זה האמא ילדה אותו, אחרי שבוע, האמא ילדה את ההוא, מכיר את זה? כן, אז בלי שמות. בלי שמות, לא, בכל זאת. נכבד את הנפטר. חברים מגיל אפס, בני 38, 38 שנה של חברות, אוכלים אותה צלחת, יושנים באותה מיטה, הכל ביחד. נכנסו לאיזה שמחה מסוימת, שם יש מקום ממש, השם ירחם, נקרא מסעדת נפוליון. שותים, באו לשמוח, שותים, חברים עם חבר'ה, חברים, חבר'ה. שותים, משתכרים, וודקות, וויסקי, בלו לייבל, מה שאתם רוצים, ואחים, וברטן, וברטוחה, ואחותך, ואחותי. שתיים, 1:42 בלילה, האחות של אחד החברים נכנסת למקום. והאח אומר לה איזה מילה, והחבר אמר לה איזה מילה, זרק לה מילה. אז הוא אומר לו, למי אמרת את המילה הזאת? הוא אומר לה, אחותך. אמר לה, מה לאחותי? אז אמר לה, למה אתה? במילים יותר צנועות, מה אתה מתערב ביני לבינה? אמר לו, איזה אחותי. אמר לו, ברא, אמר לו, אחי, מה שביני לבינה זה לבינה, אתה, מה אתה מכניס את האף שלך? שתוק. אמר לו, למי אתה אומר שתוק? אמר לו, לך. אמר לו, מה זה אתה אומר לי שתוק? הוא אומר לו, שתוק. אומר לו, עוד מילה, אני אפרק אותך. אמר לו, אתה תפרק אותי. מי אתה, מה אתה, מי אתה, מה אתה? הסכין שהייתה לו ביד, לקח את הסכין, דפק לו בלב. רצח אותו בשולחן. שתי אחים. שתי חברים כמו אחים. ההוא שרצח ברח. ההוא שנרצח נקבר. המשפחות מאוד אוהבות אחת את השנייה. על מילה, אי הבנה, לקח סכין, לא חשב פעם, דפק לו בלב, גמר אותו. אבל רבותיי, מאיפה זה הגיע? זה הגיע מבית משתה. זה הגיע משתייה. זה הגיע מעוללות. זה הגיע מסת לחרפה. זה הגיע מזה שהיא שותה והיא לא יודעת מה היא אומרת. היא לא מבינה איך היא קמה בבוקר, איפה שהיא קמה. כי היא לא זוכרת כמה היא שתתה בלילה. אתם יודעים מה זה לראות ילדה שיכורה? אין דבר יותר דוחה מזה. אין דבר בתור גבר, אני אומר לכם, אין דבר יותר מחלי מזה. לראות אישה שטויה? אני לא יודע אם יש משהו יותר מסריח מזה, גם בריח, גם במראה, גם בכל דבר, זה איכס אחד גדול. כך כל גבר נורמלי, שהוא קצת מחזיק מעצמו, קצת גבר, יגיד לך אם הוא מסוגל לראות את האישה שלו, או אמא שלו, או את אשתו, שטויה. זה לא גבר, זה סמרטוט.
יש פה גבר שמסוגל להגיד לי שוואלה סבבה לי שהבא שלי חוזרת בלילה מתנדנדת? לא מוצאת את עצמה, לא יודעת מה השם שלה, מבוסמת. יש גבר פה נורמלי שמסוגל לראות את אשתו שותה, מרביצה דרינקים, צ'ייסרים, שוטים? תגידי, זה נורמלי? אני לא יודע איך גבר, מכילה אני אומר לכם את זה, כן? איך גבר מסוגל בכלל להיות במגע, אפילו להיות קרוב לאישה שטויה, זה דבר הכי דוחת שיש בעולם. זה כמו להיות עם גופה מתה. זה לא אנושי. אישה לא שפויה, שיקורה זה תת אנוש. איזה גבר נורמלי פה היה רוצה את האישה שלו, מסטולית. לא יודעת מה היא מדברת. שתדעו לכם, השריטות הכי גדולות שיש בין בני זוג ובין גירושים ובין כל מה שקורה היום בחוץ, זה בגלל המקומות שיש בהם משתה. זה כל המקומות האלה שבאים, שותים, רוקדים, נוגעים, עושים. זה תחילת כל הצרות של בני זוג. אני אומר לכם את האמת, אולי זה יקרה, יהיה לכם קשה, גברים. אבל גבר שיוצא עם חברים שלו לשתות באיזה בר או באיזה דיסקוטק או באיזה מקום, מטומטמת אותה אישה שחושבת שהוא ישתות עם חברים שלו. מטומטמת אותה אישה שחושבת שהוא ישב רק עם חברים שלו. גבר בלי שתייה הוא משוגע לגמרי. עם כמה כוסות? על האישטר. אומר הקדוש ברוך הוא, בית משתה זה כל הצרות. כמה מכות יש בחתונות? לא? הנה ביבנה. סוף של חתונה או באמצע חתונה, דקירה נתן, גמר אותו. נכון, אליאל, נכון? מתי זה היה? כמה מכות יש בחתונות? בוא תגידו לי אתם. כמה בקבוקים נשברים על הראש? כמה סמים נמחרים שם? כמה ילדות שטויות מקיות בשירותים, באסלה? אני כבר לא מדבר על נגיעות ועל איך שהן לבושות. רק על מה שקורה שם בשורה התחתונה. הרי טוב אחרי דבר מרשיתו. בוא נראה מה הסוף של מי שהולך לבית משתה. בבית משתה יש סמים, אלכוהול, תחכים, ריבים, מדון, מלחמות, קינה, מילה לא במקום. יש היום כמעט חתונה שיש בה את כל המשתה הזה ואין בה את כל הצרות שאמרתי. אתם יודעים כמה טונות של סמים נמחרים בבית משתה היום? כמה כמויות של אלכוהול הולכים היום שם? אני רוצה לספר לכם מה זה גבר שטוי, לא יודע מי ממנו שמולו. אבל כשאתה בא לבית אבל, יש סמים? יש אלכוהול? יש מחלוקות? יש דקירות? אומר שלמה המלך, אם יציעו לך לבוא לבית אבל, יש לך בית משתה. בחר בבית אבל, שם יש שלום. שם אפילו שלום הקדוש ברוך הוא אתה יכול לעשות. כי שם זה המקום שתצא ממנו יותר טהור ויותר נקי. לכן הוא ממשיך ואומר, כאשר הוא סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. מי שיש לו לב אלוקי, הוא חי את המשפט הזה כל החיים. כי אני יודע שבבית אבל אני יכול לפייס, אני יכול להתפייס, אני יכול לפקוט מושיק החיים שלי, אני יכול לרחם, אני יכול שירחמו עליי, אני יכול להיות נאהב, אוהב, מאוהב. מישהו פעם שמע שהיו דקירות בבית אבל? מישהו פעם שמע שיש סכסוך בבית אבל? לא משנה איזה מילה נזרק בבית אבל? שם דבר, עזוב אותו, נמצא עם פה, עזוב שכה. אה, מושיק, האמת? אתה נמצא בבית אבל ואיזה מישהו אומר, זה שטות? אתה בא להגיב לו? אחי, בית אבל עם כפה מעלה, למה תדמה שם אחר כך?
למה אומר הקדוש ברוך הוא זה הבית שלי, בית אבל זה המקום שלי, אני קברתי את האדם. אני ציוויתי לשבת שבעה. אני ציוויתי לעשות מן הגבלות להספיד לדבר דברי תורה. אני ציוויתי להתייסר, לבכות, להשתתף בצער של אחרים. אבל בית משתה לא ציוויתי. אני לא אמרתי לך תשתקר. אני שונא שחר. יש יום אחד שאני מתיר לך להשתקר זה פורים. רק כדי שלא תבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. אני שונא שיקורים אני. אני שונא מסוממים. אני לא אוהב את החוסר שפיות הזה, אני אוהב שבועים. אני אוהב שעובדים אותי בלי... זה מה... פאפה, פאפי. הוא בא לך ליער, טו, טו. הוא קורא לקדוש ברוך הוא דרך אף, אבא. איזה אבא, גם אמא לא תעזור לך, טום טום. אומר לך אני בראש טוב, ואמא שלי קפטן בוסה, איזה בוסה, איזה בוסה. אומר הקדוש ברוך הוא טוב בו אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף של כל האדם. קהל קדוש. אומר קהלת רבם, רושם קהלת זוטם, ואפילו הילקוט שמעוני מביאים. הבא אל בית משתה זה מקום שקוראים בו כתובה. מי שנכנס לבית משתה אפילו הכתובה שלו בדרך להיקרה. ונופלים שם לבושה, ויורדים לעומקה, ומשיגים תגרה וריב. אבל המת... משיגים שם ומטבלים שם את הקטטה והריב ובוכים ומוחלים ומצטערים ומשכחים. כשאתה בא לבית אבל אתה רחמן, כשאתה בא לבית משתה אתה נפוח כולך גאוותן. עד שאומר המדרש קהלת שבא לבית אבל מורידים ממנו את הגאווה שלו, והבא לבית משתה הגאווה שלו מתנפחת ועולה לו. שבבית אבל אתה משיג ענווה, אני לא שווה כלום, תראה לאן כולם מגיעים. ובבית אבל אני יכול יותר טוב ממנו, מי הוא בכלל? אם הוא הביא את זה, אני אביא טוב ממנו. חרת. אומר הקדוש ברוך הוא שתי מידות של חסד גדול יש בעולם. לגמול חסד עם הקלה, ולגמול לעשות חסד עם המת. ומה יותר גדול מביניהם? להכניס עכשיו קלה לאולם? או להכניס עכשיו מת לתוך הקבר, לעולם הבא שלו. מה יותר גדול? מה, מה? שתי חסדים ענקים יש בעולם. להכניס קלה לחופתה, לעזור לה כדי להתחתן, לרקוד אצלה באירוע, לא אתה, אשתך בעזרת השם. הייתה אחת בשם איזבל, הייתה איש שלם, ערמה של פח אשפה. אומרת הגמרא, זאת הרגה, זאת עשתה, זאת הייתה איש שלם של השפטות. אין יותר רשאית מאיזבל, כשמה ככי. אומרת הגמרא, שהניש אותה הקדוש ברוך הוא ואכלו אותה הכלבים, שתו את דמה, נשכו את עצמותיה, לא אישור ממנה מאומה, מלבד שתי איברים. אתה יודע איזה איברים? רגליים וידיים. כי למרות שהייתה איש שלם של זבל, היא הייתה משמחת קלה בליל חופתה. הייתה באה לקלה והייתה עושה לה ריגדי, פופ, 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 כן. הייתה שם אותה לכתפיים והייתה אומרת, אופ, פופ, טרה, גדלתי בשנה. כן, הייתה נכנסת איפה ההוגה, איפה ההוגה. משתוללת, רוקדת, מעיפה, זורקת. באו הכלבים, אכלו את כל הגוף שלה, את כל האיברים שלה, את הלב שלה, את העיניים, את האוזניים, אבל שידיים ורגליים ששמחו קלה לא נגעו בהם הכלבים. אז יותר גדול לקבור אדם נפטר מאשר להכניס קלה. כי להכניס קלה אם לא תעשה אתה, הקדוש ברוך הוא ישלח אחר. אבל בקבורה אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא אני קובר את משה, מי יקבור אותו? אני קברתי אותו לבד אני. שאם אתה קובר מת, אתה כאילו, אתה במקומי. אדם שמלווה נפטר אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה כמוני. אני קברתי את משה ואתה קברת את בניו. עכשיו אני שלא קובר אותו? אתה קובר אותו, אתה עושה את העבודה בשבילי, אתה עושה חסד של אמת, אתה חותם את התורה שלי. קהל קדוש, אני מסיים.
אומרת הגמרא, בני אדם שהולכים לבית משתה לא גודל השם שלהם, הוא רק קטן. אבל בני אדם שהולכים לבית אבל גודל שמם. ואומרת הגמרא, ממי לומדים? לומדים שהבא לבית האבל ניצל מגיהנם, ששם רואה תחתית, רואה את פתח הגיהנום ממש עומד מולו, ושם הוא גדל ורוח קודש נוחתת עליו. מי היה כזה? אליפז, צופר הנעמתי. כתוב עליהם ויען, איך שבאו לבית אבלים נכנס להם רוח הקודש. ומי היה הפוך? מי היה זה שאיבד את הקדושה שלו? שבא לבית משתה, על מי כתוב? עבר ואבימלך באו לבית משתה של אברהם ואיבדו את הכל. אומר הקדוש ברוך הוא, תלמד מהכי גדולים. אם הם באו למקום של אבל והתקדשו, באו למקום של משתה ונפלו, אז מי אתה בכלל לידם? אם אמרתי את זה להכי גדולים, אני ודאי שזה גם לך. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מקבל אותם ואתם מלווים אותם. מי מקבל את המת בשמיים? לא יראני אדם וחי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקבל אותו, אבל לך אני משאיר ללוות אותו. אני רוצה להגיד לכם משהו קטן לפני שהם מסיימים. אם בן הולך לפגוש את אבא, יש יותר גדול מלוות אותו לאבא שלו? אומר הקדוש ברוך הוא, אני הולך לפגוש את הבן שלי. רשע, צדיק, לא משנה מה. היום שלו הגיע לפגוש אותי. אם אתה מלווה אותו, אתה מלווה בן שפוגש את אביו אחרי הרבה שנים. זו מצוות חסד של אמת. אומר הקדוש ברוך הוא, הנחתי שמחה לבניי במשכן והלכתי לאבל של נדב ואביהו. עזבתי את השמחה והלכתי לאבל, תהיו כמוני. כמו שאמרנו, שאמרה הצדיקה, אפשר לדחות שמחה. אפשר להגיד נבוא לשמחה הבאה שלך. אי אפשר לדחות אבל. יש ספרים, ואני אכנס את זה בשיעור הזה, שכותבים שמי שדוחה אבלות ולא מגיע, הוא דוחה את הנחמה ואת החסד, ואת הרחמנות שהקדוש ברוך הוא רצה לרחם עליו. כי כל מי שמגיע לבית לוויה ובית המתים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו נתתי לו סגולה להאריך ימים. ראיתם פעם, אדם נכנס לבית אבל, נכנס להלוויה וחושב על זימה? אפילו הבן אדם הכי רחוק לו. זה צריך להיות מטורף, משוגע, חול בן ישראל. צריך להיות דודו פרוק. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שבא לאבלות איפה שבוכים, העריות נשכחות ממנו, זימה נעלמת ממנו. אדם שבא לאבלות, לבית אבלים, להלוויה, להספדים, אומר הקדוש ברוך הוא, זה המקום שם שאני מתאר אותו. לכן יש מדרש שאומר, למה הנפטר נעטף בלבן? מסיבה אחת, כי כשאתה רואה את הנפטר עטוף בלבן, הוא יכול ומסוגל ללבן את חטאותיך. בזה שראית אדם עטוף בלבן והבנת שכולם מתעטפים בלבן. למה לבן? כי לבן זה הסיום של הגיהנום, הסיום של הניקיון, של הברזל, של הכלי שנטמע. עכשיו שאתה לבן, ראית פעם ברזל, שם אותו בתוך המנגל, שם אותו בתוך המדורה, הוא נהיה לבן, לבן, ואז אתה לוקח, שם את זה בלבן, אתה שומע, שומע, והברזל חוזר לקדמותו נקי. רגע לפני, אתה רואה את הלבן הזה, זה סגולה, לזה שהחטאים שלך מתנקים, האבונות שלך מתנקים, וזה גם סגולה לאריכות ימים. כי שם החי ייתן את ליבו. עכשיו אתה מבין שזה, זה, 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 אני צריך להתחיל לשנות. יש לי, אני עוד חי, יש לי הזדמנות לשנות. כתוב בתהילים עין זין, בים דרכיך. למה כתוב בים דרכיך?
שכל הגלים נגמרים בחול, כמו הים, כחייו של האדם. וידוע שהחול והיבשה זה מקום מבטחים שמירה. ומי שהולך לשם נשמר ומובטח לו טוב. בים דרכיך? מה זה? ראיתם איך מלווים נפטר? כמו עם ישראל שעבר בין הים. ראיתם איך הם עברו? עברו? ראיתם איך הם עברו? כאחד, שביל. אומר דוד המלך בים דרכיך. מי שמלווה את הנפטר כאילו עובר בים. ושקובר אותו, נשאר בחיים. כי בסופו של דבר החול זה המקום הכי בטוח של האדם. אבל שם טוב הקדוש שלמה שלנו, אני אגיד לך משהו שאתה אוהב. אתה גם מכיר את זה. היה אחד שקנה לעצמו חלקת אדמה ברוסיה, באוקראינה. קראו לו הבעל שם טוב. כותבים תלמידיו של הבעל שם טוב, שלא היה יום שהבעל שם טוב לא היה יושן שעה בבית. אין יום שהוא לא יושן שעה בבית שלו. ויום אחד אמרו לו, איפה היית? אמר לו, בבית. אמרו, לא היית בבית, אל תשק בבית. לא מתאים לך לשקר. וישנתי בבית. היינו פה אצלך, לא היית. וישנתי בבית. אבל לא היית, אבל ישנתי בבית. איזה בית? הוא אומר, קניתי חלקה בבית העלמין. אני כל יום ישן שם שעה. אני כל יום הולך שעה, נשכב בתוך החלקה שלי, ואני נזכר שגם הזמן שלי יגיע, וזה המקום מבטחים, זה המקום שלי. הבעל שם טוב היה כל יום נכנס למקום שלו, לבית העלמין, לחלקת אדמה שהוא קנה לעצמו. הוא היה נכנס, יורד למטה לתוך הבור, נשכב. הוא היה מקבל יראת שמיים ופחד, אמר, בור העולם עוד מעט אני נשכב פה, והנשמה שלך והגוף, והגוף לקרקע. היה מקבל יראת שמיים, והיה חוזר הביתה אחרי שעה. רבי זעירא אומר את הגמרא בירושלמי ברכות. רבי זעירא יום אחד בא להספיד, הוא מספיד, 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 בוכה נקרא, נשכב על הרצפה. אמרו לו, רבי, רבי, קור, מה יש לך? היה גמור, אי אפשר להרים אותו, אומר את הגמרא בברכות. אמרו לו, רבי, קור, מה יש לך? אמר להם, אני עכשיו מבין מה זה החייתן לליבו. שעוד גם הזמן שלי יגיע. אני רק רוצה להרגיש את מה שמרגיש הנפטר, שהוא לא יכול לקום עכשיו כמוני. רק אני עוד יכול לקום, אני יכול לתקן, זה כבר לא. קהל קדוש, שבעזרת השם אנחנו נהיה החי תן אל ליבו. החי הוא מלך מלכי המלכים, חי העולמים, שאם נבוא לבית האבלים, במקום אל בית משתה, נבוא לנחם ולא להרוס. נבוא לשמח אבלים ולא לשמוח עם הנופלים. אומר הקדוש ברוך הוא, החי ייתן לליבו, אני אתן לך לב טהור, ברא לי אלוהים, כי אני חי העולמים. אחרי השיעור הזה, המטרה של השיעור, שקודם כל נבין שאף אחד פה לא קבוע, כולנו זמניים. את זה כולם יודעים. גם החילונים, גם הדתיים, גם החרדים וגם הכופרים. אבל אחרי השיעור הזה נצאים פה עם הבנה אחת. טוב בו אל בית האבל, מי אל בית המשתה. אל תחפשו מקום של הנאות, לא נשאר מהם כלום. תחפשו מקום של אבלות. לשמח את אלה שעוד שנייה לא נשארים כאן, ולהחיות אותם. כי שאתה מחיה בן אדם שעכשיו עצוב, אומר הקדוש ברוך הוא, כשם ששימחת אבל, כך אני משמח את בניך שלא תהיה אתה עליהם מתאבל. כשאתה משמח את בניי, אני אשמח אותך לא לראות בצער בניך. לשמחה כולם רוצים להגיע, ואין שם כלום, ריק. אבל לבית אבל לא כולם רוצים להגיע. אבל אם הגעת, חיזקת, שמחת, אתה עתיד לשמוח וגם להתחזק. כי שם החי ייתן אל ליבו. קהל קדוש, שבעזרת השם נזכה להיות צדיקים, שנזכה להיפטר מכאן צדיקים, מי ייתן ונהיה צדיקים גמורים, ולא רק 50% גמורים.
השיעור שלי מחר האחרון בארץ לפני שאני יוצא מוצא שבת לסבב הרצאות בארצות הברית. אני לצערי לא אסכה להיות ביום הקדוש, יום שלישי, יום הבחירות. אבל אני מקווה שכולכם יודעים במה לבחור. ואתם תבחרו במפלגה שהיא תורנית, ימנית, שחס ושלום לא נהיה חלק מאלה שכופרים בעם ישראל, או שהורסים את הדור שלנו שגם ככה הרוס. המדינה שלנו גם ככה באבדון. עוד מעט יהיו פה חוקים שלא נשמעו מאז ומעולם. מי שיבזה הומואים ולסביות ייכנס לבית סוהר, מי שידבר נגדם יקבל עונשים כבדים. היום ערבי ששונא אותך, הבג"ץ התיר לו להשתתף בבחירות, אבל דוקטור מיכאל בן ארי, שאומר את האמת עליהם, שהוא אומר את האמת על המחבלים, פסלו אותו מלהיבחר. המדינה שלנו הולכת לאבדון, לשנאת יהדות תורה וישראל. עכשיו זה צו השעה של כולנו. ללכת ולבחור במפלגה ימנית, כמה שיותר ימנית, אבל לא לשכוח שתהיה תורנית. כי בסופו של דבר אין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. ואין לנו עוד תקווה מלבד התורה, שהיא האורה שלנו. שלא נהיה שותפים לבחירה של רשעים, או חס ושלום של כאלה שמחבקים מחבלים. שבעזרת השם נהיה מאלה ששותפים להקים עוד אוהלה של תורה, ולהגדיל תורה ולהדירה, ולהחזיר עטרה ליושנה. אמן ואמן. קהל קדוש, מחר השיעור שלי באור יהודה האחרון ידבר על ערך לימוד התורה ותלמוד תורה. מי שרוצה להגיע, אני אשמח, כי מחר הולך להיות שם קצת פצצות על מה זה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, צדיקים במיטתם חיים, רשעים בחייהם מתים. אנחנו יכולים לתת מחר שם שמות, השוואות, דוגמאות. דוגמה אחת אני אשאל אתכם כאן ואני אסיים. מי היה בקבר של גולדה מאיר לאחרונה? ירים את היד. באמא. היית שם, התפללת עליה שם? גמרת תיקון הכללי, כפר עליך אחרי מקווה. מי היה פה לאחרונה אצל קבר רחל אמנו? ירים את היד. אתם יודעים מה ההבדל? זאת הייתה ראש ממשלה. זאת הייתה קטנה, אשתו של צדיק, הביאה שתי צדיקים, נפטרה מוקדם. אבל גולדה, מי זוכר את הגולד שלה? ורחל אמנו עד היום זוכרים אותה, מתפללים אליה אצלה, ומבקשים ממנה ישועה. כי צדיקים בחייהם, במותם, חיים. זה השיעור שלי מחר בעזרת השם. יהיו פצצות בעזרת השם. מי שרוצה, מי אוהב, מי שאוהב פצצות, צבע אדום, נחש צפה, מחר בעזרת השם. קהל קדוש כפר סבא. איזה מבסוטים. מי שרוצה את הכתובת של מחר באור יהודה, את השיעור, אני אתן לו עכשיו מספר טלפון. ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, ממש בעוד חצי שעה מתפרסם הפלקט של מחר, תוכלו לקבל. 050-63-222-63. 050-63-222-63. הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. יש פה דיסקים בכמות כמה שתרצו, מתנת התורמים של הערב. השיעור כולו היה מוקדש לעילוי נשמת נטלי בת יפה, שהיא האחות שלכם. רוח השם, בעזרת השם שתהיה נשמתה צורה בצורה חיים בגן עדן עליון. אני רוצה להגיד תודה רבה לכבוד הרב, שחודש בחודשו מקבץ נדחי עמו ישראל כאן, מביא את החבר'ה המתוקים האלה פה, כדי שנשמע ונתחזק בעוד יראה, עוד אהבה, ועוד תורה, ועוד מוסר, ועוד ערכים ודרך ארץ, לעולם ועד, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. מה עוד? השיעור גם לילוי נשמת יעקב בן דזי, שי בן ציביה, ולהצלחת יניב בן פוריאל. קהל קדוש, יש פה תליתות למי שאין תלית קטן ורוצה לשים באמת. למי שאין ורוצה לשים, ייקח באהבה. מתנת התורמים, המארגנים, הרב וכל אלה שעזרו לו,
של הערב. קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.